שלנו, אנחנו נפגשים פעמיים עם עניינו של יעקב אבינו, בעצם הרבה יותר מפעמיים, אבל אני רוצה כאן לדבר על שתי נקודות במערכת. נקודה אחת, אנחנו יודעים, יעקב אבינו והיה חלום, והנה סולם מוטב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. כלל גדול, כל מקום שיש אי בסוף, כל מקום שהיה צריך להיות למד בהתחלה, הטילה הכתוב אי בסופה, ראש מביא את הכלל הזה פעמים הרבה. אם כך, אם כתוב סולם מוצב ארצה, הפירוש הוא שהסולם היה מהשמיים והגיע כלפי הארץ. אבל כשאנחנו קוראים את המשך הפסוק, בראשו מגיע השמיימה, זה מסתדר יותר והפוך. סולם שניצב בארץ, הבסיס בארץ, ראשו, זה מה שמגיע השמיימה. אם ככה, הדברים לא מסתדרים. אם כן, אומר אחד המפרשים, מלבד הרמזים על הסולם כשלעצמו, הרבה פירושים וסמלים ורמזים, הנקודה הזאת אבל, של המוצב ארצה, בראשו מגיע השמיימה, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אומר, זה בעצם מסמל את הבחירה הסופית, שהרי זה תלוי בבן אדם, הוא יכול להגיע השמיימה, יכול חלילה להגיע ארצה, הכל תלוי בו בבחירתו החופשית, אנחנו יודעים שכל מעשה של בן אדם נברא מזה מלאך, אם המעשים טובים, המלאכים טובים, אם המעשים לא כל כך, אז גם המלאכים כידוע לא כל כך, אז אם כן סולם מוצב ארצה, הבחירה החופשית של הבן אדם, ראשו מגיע השמיימה, או ארצה או השמיימה, תלוי בך, תלוי בך איזה מלאכים מייצר, או שהאם מלאכי אלוקים עולים עולים, או חלילה, היו במציאות של יורדים, אבל צריך להוסיף, שעל גבי הפרט של כל איש פרטי מישראל, העובדה שהחלום הוא חלום של יעקב אבינו, זאת אומרת שיש ליעקב אבינו השפעה על הדברים האלה, כוחו וזכותו הגדולה יכולה לתמוך ולעזור במי שבאמת ירצה להיות ראשו מגיע השמיימה. אם כן, חלק מגדו של יעקב, שהוא כידוע אב השלישי, הבכיר שבעבוד, הוא מסמל כבר שעם ישראל מתחיל להיות עם, 12 שבטים וכן הלאה, כוחו הגדול עוזר לכל ישראל להתעלות כאשר הוא ירצה. זאת נקודה אחת. נקודה שנייה, אנחנו יודעים שיעקב אבינו אומר ללבן, טרפה לא הבאתי אליך, אנוכי אחתנה, מידי תבקשנה, גנותי יום וגנותי לילה. אומר המדרש, מה זה מידי תחתנה? אומר יעקב אבינו, אני חטאתי על האריה. למה חטאתי על האריה? כי נגזר על האריה שכל יום יתרוף צאן מעדרו של לבן. אריה הרי צריך לאכול בשר כידוע. אם כן, כל יום הוא אמור לתרוף צאן מעדרו של לבן. אומר המדרש, ואל תחשוב שאולי זה שהוא הצליח לתרוף כל יום, כי אולי הרועה של לבן לא היה כל כך מוצלח. לא. המדרש מביא פסוק מישעיהו למד א', שמתאר שכאשר האריה רעב, גם אם הרועים יתנפלו עליו, לא יעזור כלום. הוא יצליח לזכור את וכן הלאה, את הצון שהוא רוצה לתרוף. דהיינו, זה גזרה שנגזרה. אבל ברגע שהגיע יעקב אבינו לבית לבן, הכל השתנה. כי ביעקב אבינו התקיים הפסוק, ומוראיכם וחיתכם יהיה על פני כל חיית השדה. אז אם כן, יודעי, אריה יותר לא טורף. אם כן, אנוכי החתנה, אריה מסכן. עכשיו בגלל זה הוא צריך לחפש אוכל למקום אחר. היה לו סעודה מזומנת, ארוחה קבועה, בית לבן, ועכשיו אין לו יותר. אומר שם המדרש, בסדר, אנחנו אבל יודעים גם כן, שיעקב אבינו לא ישן וכן הלאה. אז מה הוא עשה בלילות כשהוא לא ישן? שתי דעות. דעה אחת, אמר את כתבב שיר המעלות בתהילים, ושם כתוב, בפרק כ"ד, לולי השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל. דורש את זה המדרש לא על עם ישראל, אלא על יעקב אבינו שנקרא ישראל. ישראל סבא. אם כן, אומר שם בפירוש המערזב, רבי זאבול, שמי שיתבונן יראה שאת כל כתבב שיר המעלות אפשר לפרש על עניינו של יעקב בבית לבן. איך הוא לא מסביר, אבל זה מה שהוא פוען. טוב, אז יש לראה הבית בפילכם, לראות איך זה עובד בכל זאת. על כל פנים, אז זה מה שהוא אומר. דע
דעה שנייה במדרש, הוא אמר תהילים, שנאמר, ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל. תהילות, לשון תהילים, עוד הפעם אותה דרשה, ישראל, לא עם ישראל, אלא יעקב אבינו שנקרא ישראל. ישראל סבא. על כל פנים, בפירוש המערזב שם, אומר שם כך, שהוא שמע מפי איש אמונים תושב ירושלים, שבירושלים, בחומות ירושלים, יש שער שמצויה שם עריות, והשער הזה נקרא בשם בב חטא. אני לא ערבי ולא יודע להגיד את העברה הערבית, אבל העיקר הכוונה. על כל פנים, בב חטא, איך הוא מתרגם בב חטא? בב זה שער, וכולם יודעים, בב זה שער זה ודאי. הוא טוען שחטא בערבית זה אריה, הוא רוצה לחבר את זה למדרש, וכותב בזה פלא. בספר שערי מאיר כותב שהוא שאל הרבה דוברי ערבית, ואף אחד לא חושב שהתרגום של אריה שחטא בערבית זה אריה. חטא זה אומר כמו בעברית, זה חטא, אבל זה לא משנה. עד הרבה, זה אפילו מחזק את מה שאומר בפירוש המערזב. הנה, יש לנו שער, שער שמצויר עליו עריות, ושמו שער החטא, שער החטאים, אנוכי החטאנה, אומר יעקב אבינו, אני חטאתי על האריה. ודווקא על רקע הדברים הללו, אז קשה לנו. איך הפסוק אומר, אומר יעקב אבינו, אם יהיה אלוקים ומדי, ימדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, והיה השם לי לאלוקים, ושבתי בשלום אל בית אבי, אם כל זה יקרה, אז גם אני אקיים את נדרי. מה פירוש אם? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לך, למה אם? יש להסתפק. הרי ברור שאם הקדוש ברוך הוא הבטיח, הוא יקיים. ובאמת נכון, אנחנו יודעים שהרמב״ם, בהקדמה לפרק חלק בשמונה פרקים, טוען שיעקב אבינו לפי מדרגתו חטא בזה. כך אומר גם שמואל הנביא, הקדוש ברוך הוא שולח את שמואל למשוך את דוד למלך, למשוך את דוד למלך על ישראל, ושמואל חושש, איך אלך? ושמע שאול בהרגני, אז אני מורה למלכות, אם אני מושך את דוד למלך. אז בשני ההקשרים, אומר הרמב״ם, זה לא קשור לביטחון והשתדלות הנושאים האלה. מה זה קשור ביטחון והשתדלות? יש לך הבטחה פרטנית מהקת הקדוש ברוך הוא. ברור שהוא יקיים. אז הוא באמת רואה את זה כחטא לפי מדרגתם של יעקב ושמואל. אבל אנחנו יודעים שזה לא הדעה הרווחת במפרשים. חזרה השאלה למקומה. למה יעקב אומר, אם יהיה? מה זה אם? ברור שזה יקרה, איך הוא יפתיח? ברור שהוא יקיים את הבטחתו. אז הפירוש שאנחנו רגילים לבוא ולומר, שמא יגרום אחר. אבל הפירוש הזה נכון ככל שיהיה, עדיין לא מספק. כי לאור שני הנקודות שאמרנו, ראים את מדרגתו הגדולה של יעקב אבינו. יעקב אבינו מלבד זה גם יש לו זכות תורה, אנחנו יודעים ש-14 שנה הוא נתמן בבית המדרש של שן ועבר, נתמן בית עבר ולמד. יש ספר של רבי רפאל מסודי בן מוחה בשם פרפראות לתורה, מגדולי רבני מרוקו. הוא אומר שם, מה זה ויחלום? רעשי תיבות בנפש יעקב חפצה ללמוד מעוני, הוא רוצה ללמוד אפילו מעוני. הרי כתוב בפרקי אבות, מי שמקיים מעוני, סופו לקיימה מאושר. אם כן, בנפש יעקב חפצה ללמוד מעוני, והנה סולם, סולם, רעשי תיבות, סופו לקיימה מאושר. אז אנחנו יודעים שבסוף באמת יעקב זכה לקיים מאושר, אבל שהוא זכה, הוא עבר הרבה מאוד, וכן הלאה, מספיק שאני מעוני, אז יש פה גם זכות תורה שלמד מעוני, תורה שעמדתי באף עמדה לי, וכן הלאה. אז הוא חושב שמה יגרום אחת? הרי בשביל שהבטחתו של הקדוש ברוך הוא טיפול, צריך איזה חטאים ברמה גדולה. מדוע הוא חושש שיגרום אחת? החשש הזה לא נראה כל כך מובן. מדעת הנבס, זה לא שבן אדם לא ידע מה הוא. הוא יודע בדיוק את מעלותיו. הוא מבין שזה בגלל שיאת הדשמיה, לא בשכותו, אלא שהקדוש ברוך הוא עזר לו. אז אם כן, שמה יגרום החטא עדיין לא מספק. צריכים אנחנו לבאר לפי המפרשים, שהדגש הוא, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. דהיינו, עד עכשיו יעקב אבינו, ודאי שמר תורה, שמר מצוות, למד תורה, וכו' וכו', אבל איפה הוא עשה את זה בבית המדרש? איש תם יושב אוהלים. לא נפגש בכלל עם כל ענייני הגשם. כמו הגאון מווילנה בשעתו, שהיה סוגר את כל התריסים, כדי שכל המולת השוק לא תיכנס אליו, מדליק נר ולומד. הוא מעשה שהגיע לפעם הנגיד מדובנה, שכידוע היו לו קשרים עמוקים עם הגרא, אמר לו, הגרא, אתה מוכיח את כולם.
להוכיח גם אותי, מה כבר אפשר להוכיח את הגרם, מה אפשר, על מה? אמר, טוב, היא נמצא משהו להוכיח. אמר לו, אתה פשוט סוגר את התריסים וכן הלאה, לא קונס שאתה כזה גאון וצדיק, יהיה ברחובות, תתעסק עם כל מיני הגשם, אז יהיה קונס שהגאונות והצדקות. אמר לו, הגאון מבילנה, אני לא מחפש לעשות קונסים. על כל פנים, אז יעקב ישתם, יושב אוהנים, אבל עכשיו פתאום הוא מגיע לבית לבן, הוא כבר לא יוכל להיות ישתם יושב אוהנים, הוא יהיה מוכרח להתעסק בענייני הגשם. עכשיו הוא יעבור את הקדוש ברוך הוא בצורה שונה לגמרי, לכן הוא חושש שמה יגרום אחת, כי אולי בצורה הזאת אני לא אעשה את המיטב שאני יכול, הוא שמרני בדרך הזה, אני הולך עכשיו בדרך אחרת לגמרי מה שהייתי עד היום, הוא שמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. על גבי זה אפשר להוסיף מה שכותב בספר שערי שמחה, רבי שמחה בונם, נכדו של החתם סופר. אם כן, הוא כותב כך, אנחנו הרי יודעים שעיקר התורה בארץ ישראל, כמו שאמרו חז"ל, הוא זהה בארץ איתו, שאין תורה כתורת ארץ ישראל. אנחנו גם יודעים שהרמב"ן אומר שעיקר המצוות זה פה, בארץ ישראל. פה המקום המיטבי, פה הם עושים את עיקר פעולתם. עד עכשיו, לפני שיעקב בורח מלבן, הוא נמצא עם ההורים, הוא נמצא בארץ ישראל. תורתו מלאה, מצוותיו מלאים, אבל עכשיו הוא לא בדרך של ארץ ישראל. הוא הרי הולך לברוח ללבן, הוא יהיה בדרך חוץ לארץ. אם כן, הוא עכשיו חושש שהתורה והמצוות לא יהיו ברמה שיצליחו להגן עליו בדרך הכי מסוכנת שהוא נמצא. ואפשר עוד להוסיף, אנחנו הרי יודעים, מעשה אבות סימן לבנים. דהיינו, יעקב לא חושש רק על עצמו. כל הזה שיעקב בורח ללבן זה כנגד גלות אדום, הרי מפני עשיו הוא בורח. אם כן, זה מעשה אבות סימן לבנים כנגד הגלות אדום, הגלות הארוכה, כפי שיעקב אבינו שנים הרבה היה תקוע בבית לבן, הייתה לו בעצם גלות ארוכה. אם כן, אם יעקב אבינו חלילה לא מסתדר עד הסוף, זה משפיע על עם ישראל, לכן הוא חושש, אם יהיה אלוקים ממדים, ושמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך. ומה הוא מחצפה? ושבתי בשלום על בית אבי, אבל הוא לא מסתפק רק בזה. הוא אומר גם כן, והיה השם לי לאלוקים. דהיינו, אנחנו יודעים, כל מי שנמצא בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוקה. מי שלא נמצא בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו. אם כן, הוא בא ואומר, ושבתי בשלום אל בית אבי, אבל לא רק במובן הגשמי. ודאי, ההצלה הגשמית של עם ישראל היא גם חשובה מאוד. לרגע אחד אנחנו מזלזלים בה, אבל אנחנו מחפשים הרבה יותר מזה. אנחנו מחפשים שיהיה לה גם משמעות רוחנית. והיה השם לי לאלוקים, במובן הזה הוא מחפש ושבתי בשלום אל בית אבי. לכן אנחנו מבינים שאומר המדרש, שאמר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אומר שם המדרש, שלקח הקדוש ברוך הוא שיחתן של אבות, ועשה אותם מפתח לגאולתם של בנים. דהיינו, אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אתה אמרת והיה השם לי לאלוקים. זה מה שאתה מחפש, את הרמות האלה, זה מה שאתה רוצה, לכן כל טובות ונחמות שאני אגיד לישראל, גם הם יהיו בלשון בעיה. בעיה ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים, בעיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, ושיגלנו הקדוש ברוך הוא גאולה שלמה והיא נהרה.